אני יודע שכשנכנסתם לסרטון הזה, וראיתם את הכותרת ואת התמנל, אמרתי לעצמכם, what the fuck, מה זה הבולשיט הזה? זה בטח קליק בייט. כי בואו נודה חבר'ה, כולנו ישראלים, כולנו יכולים להודות שרוב הסרטונים בארץ הם קליק בייט של הגיימינג. סתם. בצחוק חבר'ה, כל היוטיוברים של הזה, אתם יודעים של הגיימינג וזה, לא בא לעשות לכם פה שום רוסט, אתם גברים וזה, ותפסיקו לעלות תוכן לילדים נשי, סתם, תעשו מה שאתם אוהבים. אבל בקיצור, אנחנו מקבלים 4 אבולושנים בזמן הקרוב. אני צועק חבר'ה, כי זה פאקינג משהו שצריך לצעוק. כי רק שתבינו, רק שתהיו בעניין, כמה זה 4 אבולושנים? 160 שקל. כאילו, 159 או משהו? לא משנה. 169, אני לא יודע למה הם עשו 19.90, כאילו, what the fuck? 159 שקל חבר'ה. אנחנו מקבלים 159 שקל, סבבה. זה מטורף, זה פסיכי, זה בחיים לא קרה. אוקיי, עכשיו, אתם בטח רוצים לדעת, חבר'ה, חברים וחברות וחברים, כאילו, איך מקבלים? איך מקבלים? מתי מקבלים? מאיזה ארנה? כל הדברים האלה? אז קודם כל, אתם מקבלים את זה מארנה 7. אם אתם מארנה 7, קיבלתם. אני רק הגיע לארנה 7, כי זה קצת קשה. אתם יודעים, אני בארנה גבוהה וזה, אז כן. בקיצור, ארנה 7, חבר'ה. אתם רואים את זה? ארנה 7. אם אתם בארנה 7, זהו, יש לכם 4 אבולושנים. תהנו. תעשו איתם מה שאתם רוצים, אני מקווה שאם אתם שחקנים עם טובים, אתם לא תעשו דקים מסריחים עם האבולושנים האלה, ותנצלו אותם טובה, אבל לא על זה באנו לדבר. אוקיי? אם אתם בארנה 7, יש לכם את זה, זה קודם כל. איפה אתם מקבלים את זה? אתם רואים פה את האייקון של הוויזארד, עכשיו זה וויזארד, זה הולך להשתנות בשבועים. זה הולך להשתנות בשבועות הקרובים. כן, זה הולך להשתנות, כסטוריה על זה, אבל זה הולך להשתנות בשבועות הקרובים. השבוע הזה אנחנו מקבלים וויזארד, לפני שאני הולך להסביר לכם כל הדברים וכל הזה, ולפני שאני אחפור, אני אשאיר את החפירות לסוף, למי שרוצה לשמוע כאילו כל מיני דברים, וזה מתעניין בערוץ הזה, בסרטון הזה, ומה קורה פה, את זה אני אשאיר לכם לסוף, כי אני עכשיו קודם כל אדבר על כל מה שאשכרה נכנסתם בשביל הסרטון. שבוע הזה אנחנו מקבלים וויזארד, שבוע הבא אנחנו מקבלים טסלה, אבולושן, שבוע שאחרי אלקטרו דרגון אבולושן, והשבוע האחרון הכי מטורף שיש, אנחנו מקבלים ארצ'רס אבולושן, חבר'ה, קלף 3 אליקסר, שיעלה לכם 40 שקל אם אין לכם אותו, ואתם רוצים להשיג אותו עכשיו. סבבה, קלף שבור, אתם זורקים 3 אליקסר, ויש לכם כל כך הרבה value, אוקיי? מחלקים אותו בחינם בקרוב. אם אין לכם קלאש רויאל, תעשו עכשיו, תחרשו, תגיעו לארנה 7, תשיגו את כל הדברים האלה, חבר'ה. אם יש לכם כבר, כנסו לקלאש, אני יודע שאתם פעילים, חבר'ה, גם אני פעילים. אז כן, זה כל מה שאתם צריכים לדעת. כן, בכנות, אם עזרתי לכם, לכו עכשיו, תעשו לייק. אתם יודעים, עזרתי לכם, הבאתי לכם ערך, תחזירו ערך, תנו לי לייק. זה משמח, זה מראה שעזרתי, אתם מבינים? אז כן, תודה רבה שצפיתם, see you in the next one. Blacked out how the other night last. Maybe come around for a minute, should I like that? I could never catch, taking aim, might have missed you. Couple 100 miles out, if I hear the text, no, you're probably blacked out how the other night last. Maybe come around for a minute, should I like that? I could never catch, taking aim, might have missed you.